עידו, תגיד, איזה יום היום? היום יום ראשון, ובישראל זה היום הראשון של השבוע. כל יום בשבוע מתחיל במילה יום, חוץ משבת. בואי נגיד את כל ימי השבוע ביחד. יום ראשון, יום שני, יום שלישי, יום רביעי, יום חמישי, יום שישי ושבת. הרבה אנשים מופתעים לגלות שבישראל השבוע מתחיל ביום ראשון ולא ביום שני. נכון, ולכן אנחנו חוזרים לעבודה או ללימודים כבר ביום ראשון. ויום שישי הוא בדרך כלל יום עבודה קצר יותר. כן, וביום שישי בערב הרבה משפחות נפגשות לארוחת שבת ביחד. זה בגלל שלפי היהדות, היום החדש מתחיל עם השקיעה בערב לפני היום, ולא בחצות הלילה. לכן, השבת מתחילה כבר בערב של יום שישי בעצם. אבל בחיי היום-יום אנחנו סופרים את ימי השבוע בדיוק כמו ברוב המדינות בעולם, ולא מהערב שלפני כמו שעושים ביהדות. אז מה אתה בדרך כלל עושה ביום ראשון? ביום ראשון אני מתחיל את השבוע, הולך לעבודה ושותה הרבה קפה. ומה אתה עושה ביום שני כל שבוע? ביום שני אני בדרך כלל נפגש עם חברים אחרי העבודה. וביום שלישי עד יום שישי? מה אתה עושה בשאר הימים? ביום שלישי אני הולך לחדר כושר. ביום רביעי אני בדרך כלל נשאר בבית ונח קצת. ביום חמישי כבר מרגישים שסוף השבוע מתקרב. וביום שישי אני אוהב לבלות עם המשפחה בארוחת שבת. איזה יום בשבוע אתה הכי אוהב? שבת. בשבת אני נח, מטייל או הולך לים. גם אני אוהבת את השבת ואוהבת לנוח בסוף השבוע. איזה כיף!